שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב, ואורחנו היום הדוקטור מרדכי מוטי קדר. לפני כן אני רוצה להמליץ לכם, צפו בנו ביוטיוב, תלחצו על כפתור, תהיו מנויים, תהיו חברים שלנו, אנחנו שלכם. שלום לך, הדוקטור מוטי קדר. אהלן, אני שמח שלום וברכה אלעזר. אני שמח מאוד שאתה שוב איתנו, ואני רוצה היום לדבר איתך על איזושהי סוגיה שאני סקרן מאוד לגביה, שאף אחד לא יודע עליה כלום, סוריה. תגיד לי, מה קורה בסוריה? פה לא כל כך מתעניינים בזה. ו-on the top of it אני רוצה לשאול, האם האדון אסד בכלל שולט בסוריה, או שהוא שולט בארמונו וזהו זה? לא. הוא שולט בכמה חלקים. בעיר דמשק או בסביבתה הקרובה. הוא גם יש לו מה להגיד ברצועת החוף שמצפון לבנון, החוף הסורי. בכל זאת זה מחוז מולדתו עם התושבים העלווים. כמובן שבעיר לטקיה שולטים הרוסים בעיקר באזור חממים, השדה תעופה שלהם, וכמובן בנמל. כך שיש לו כמה לטיפונדות, כמה מובלעות שקיימות תחת שליטתו. שאר המדינה, שזה הייתי מרוב המדינה, נשלטת על כל מיני גורמים. בצפון יש קורדים בצפון המזרח, הטורקים גם הם פלשו לתוך סוריה והם שם מנסים למנוע מהקורדים להתארגן ולהקים מדינה עבור עצמם מדרום לטורקיה. האמריקאים נמצאים במזרח המדינה באזור הנפט, במרכז המדינה ובדרומה יש מיליציות פרו-איראניות, ובדרום, בדרעה, גם יש נוכחות של דאעש. ולפני כמה ימים, לא, לפני כחודש, חיסלו שם את ראש דאעש, רק לקח קצת זמן עד שהם הבינו שזה הוא. כך שבסך הכל מדינת סוריה היא קרועה בין כל מיני כוחות חיצוניים שקרעו אותה לגזרים, ואל תשכח שלפני 55 שנה, גם ישראל לקחה חלק מסוריה, הלא הוא הגולן. וצריך לומר שיש היום הסכמה כמעט מקיר לקיר בישראל, שטוב שלא החזרנו את רמת הגולן. אני מודה שגם אני בזמנו הייתי בעד החזרת רמת הגולן. טוב שהדבר הזה לא קרה. ואני רוצה לעבור לעניין, אני רוצה בתוך הדברים שאמרת לבחון כמה נקודות. למשל הכורדים. למה הטורקים כל הזמן דוחסים, תוקפים, הורגים, דוחפים, מנסים לדחוף לאחור את הכורדים? מה זה מפריע להם שתהיה איזושהי התארגנות קורדית רחוק מהם, על הגבול שלהם, אבל רחוק מהם? אז זהו, שזה לא רחוק. מפני שהגבול הדרומי של טורקיה זה סוריה, נכון. גם עיראק וגם אגב איראן. וכל התארגנות קורדית בסוריה, עיראק או איראן, מיד מוקרנת פנימה לתוך טורקיה. אל תשכח שגם שם יש מיעוט קורדי גדול מאוד, וכל התקדמות של הקורדים בסוריה, בעיראק או באיראן לקראת מדינה עצמאית, בהחלט מעורר את בלוטות העצמאות גם בקרב הקורדים של טורקיה. עכשיו, איפה הבעיה? הקורדים בטורקיה פרוסים על כל המדינה, זאת אומרת, יש שכונות קורדיות כמעט בכל עיר, ואם הדבר הזה יתקומם כדי להשיג עצמאות, אז בעצם שאלה גדולה מאוד מה יקרה עם טורקיה. כשבכל עיר כמעט יש קבוצה קורדית משמעותית. כך שבדבר הזה זה לא רק משהו שיתרכז בדרום מזרח המדינה בחבל הקורדי המקורי, היום כבר זה שכונות בכל עיר ועיר. יש עדיין משהו שנקרא קורדיסטן העצמאית שצמח קצת במרד הגדול, במרידה שהייתה בסוריה? זה קיים עדיין? זה יכול היה להיות קיים אם האמריקאים היו עומדים בהבטחותיהם לקורדים שהם יסייעו להם להשיג איזושהי אוטונומיה בתמורה לכך שהקורדים נלחמו בדאעש בשנת 2017-2018. זה היה ההבנה בין הקורדים והאמריקאים. אבל אחרי שהקורדים הקיזו את דמם במלחמה נגד דאעש והצליחו בצורה מדהימה, פתאום הם גילו שהאמריקאים, כן, טראמפ עזב, וגם בכלל האמריקאים לא בדיוק בקטע של לקיים הבטחות, בעיקר לכוחות בשטח, והקורדים נשארו שוב לבד,
להתאחן בין האיראנים מצד אחד, או המיליציות האיראניות מצד אחד, לבין הטורקים מצד שני. אבל תראה, צריך גם לומר פה את האמת, הכורדים עצמם הם לא מאוחדים, ובהרבה מאוד מקרים הם נלחמים זה נגד זה, בכל מיני מיליציות קיצוניות יותר, נגד מיליציות שהן פחות קיצוניות. יש אפילו חטיפות של נערים ונערות בין הצדדים הכורדים הניצים, כדי לגייס אותם לצבאות השונים שילחמו זה נגד זה. וכאן זה לדעתי אחת הסיבות למה אין עד היום מדינה קורדית אפילו אחת, בעיקר בגלל המלחמות והמאבקים הפנים קורדיים עוד לפני האויבים שלהם כמו הטורקים, הערבים או האיראנים. מה שאתה מעלה בעניין של המאבקים הפנים קורדיים זורק אותי אחורה לימי המדינה בדרך ולתנועה הציונית שמוליכה את המהלך הזה, ואני אומר שחרף המאבקים הלא פשוטים ובין היתר עונת הסזון, בכל זאת השכילה התנועה הציונית, בכוונה לא אומר השכילו אנשים, אבל זה אנשים, השכילה התנועה הציונית לא להיקלע למאבק ומלחמת אזרחים מסוג זה, ותחת האחדות הזו השיגה בסופו של דבר את הישגה, המדינה. תראה, אל תשכח שפה מדובר בציבור יהודי, שא' הוא מרגיש שהוא מאוים מכל הצדדים, הערבים המוסלמים. מצד שני, השואה, שלדעתי היא הייתה הרבה יותר טריה בזיכרון של האנשים, 3 שנים אחרי שהיא הסתיימה, ולכן האלטרנטיבה של להקים מדינה, למרות המחלוקות ולמרות הבעיות, הייתה הרבה יותר גרועה. ולכן בסופו של דבר, בגין החליט, כן, לא לפתוח במלחמה נגד המדינה, על רקע של הסיפור של אלטלנה, ביולי 48, חודשיים אחרי שקמה המדינה, הסכים לוותר על הנשק שאלטלנה הביאה, הסכים לוותר על המלחמה על ירושלים, כי הוא רצה להמשיך ולהילחם בירושלים כדי לשחרר את העיר העתיקה, הוא ויתר על זה כדי לשמור על המדינה, למרות שהיא הייתה תחת שליטתו של בן גוריון, שכידוע הוא היה דיקטטור לא קטן. עד לכך הקריב האצ"ל ובגין את האינטרסים ואת הכוונות שלו כדי לשמור על המדינה האחת כפי שהייתה באותם ימים. מוטי, קצר ולא ניכנס לזה לעומק לכל פרשת אלטלנה, על אף ששוחחנו בינינו שנקדיש לזה תוכנית או יותר מאחת, ראוי שתהיה יותר מאחת, ראיון שיחה יותר משיחה אחת, אבל רק אגב דבריך, האם לכתחילה הבאת הנשק אחרי שקמה המדינה לא הייתה בעייתית משהו? אני שומע את המוזיקה מדבריך ואני לא בטוח שזה מה שאתה חושב. טוב, תראה, השאלה היא שאלה של האם הכל יהיה ממלכתי, כמו שרצה בן גוריון, ואז הוא פירק את ההגנה מצד שמאל, ופרק את האצ"ל מצד ימין, בוודאי את הלח"י, ואמר, אתם רוצים לשאת נשק? אין בעיה, אבל בואו לצה"ל. נכון. אם אני מסתכל בפרספקטיבה, הוא לא רצה לזרוק אותם לים, או להטביע אותם או להרוג אותם. אוקיי. אבל הוא רצה שיקבלו עליהם את עול ממלכתיותה של המדינה. ייתכן מאוד שבפרספקטיבה, אם הוא לא היה עומד על כך, אז אולי לא הייתה מדינה. מכיוון שאל תשכח שבמקביל לסכסוכים הפנימיים שהיו כאן, היה לנו גם מלחמת שחרור להתמודד מול צבאות. לא, אני לא שוכח. נו. סדורים שפלשו, שהצבא המצרי כבר הגיע לפאתי ירושלים ולפאתי ראשון לציון, כן, עד הלום. הירדנים כבשו את הגדה המערבית, הסורים חדרו לתוך הארץ, כך שבסך הכל מלחמה כזאת לא ניתן היה לנצח בה או לשרוד בה, אילו היו ממשיכים פה את המלחמות הפנימיות בין ההגנה והאצ"ל. ולכן ייתכן מאוד שהממלכתיות, זאת שבגין נכנע לה בסופו של דבר, היא זו שהצילה את המדינה הצעירה שבאותם ימים נאבקה על חייה ממש. תתפלא, אני אפילו סבור כמוך. טוב, מוטי, אני שאלה האחרונה בשיחתנו זו רוצה להקדיש לאיראן, הגדולה והמאיימת שבאויבותינו, לפחות בעידננו אנחנו היום. התחושה שלי הלא מקצוענית, רוצה לשמוע את דעתך, היא שאיראן כל הזמן מתחזקת והולכת, ולאחרונה צדה את עיני העובדה שאיראן שולטת היום בחלקים לא מבוטלים של עיראק.
האם אני צודק? א', המציאות הזאת היא כבר שנים. איראן שולטת על חלקים גדולים בעיראק, בסוריה, בלבנון דרך חיזבאללה, בתימן דרך החות'ים, ובעזה דרך החמאס, וגם הקשר שלהם לג'יהאד האסלאמי. זאת אומרת, לאיראן יש יד ורגל ב5 מדינות. כן? עיראק, סוריה, לבנון, תימן ועזה. אל תשכח שהם גם מעורבים במה שקורה בסהרה המערבית נגד מרוקו. כך שבעניין הזה איראן תוחבת את אצבעותיה, או הייתי אומר, התמנון האיראני, איך את זרועותיו להרבה מאוד זירות, והמצב הזה הוא כבר שנים שכך מתנהל. אלא מה? בגלל הפרעות הפנימיות והמרד שמתנהל היום באיראן, ואנחנו מתקרבים ליום ה-80, או אולי אפילו יותר, כיוון שזה התחיל באמצע ספטמבר, אז באמצע נובמבר זה היה כבר חודשיים, אנחנו באמת, אנחנו ביום ה-80 ויותר של המרד באיראן, הדבר הזה בהחלט יכול להביא את המדינה לידי קריסה, מכיוון שהכוחות הביטחון חלוקים בתוך עצמם, קצינים עורקים, גם משמרות המהפכה, גם מהבסיג', גם מהמשטרה, גם מהצבא, אפילו היו דיווחים על קרבות בין משמרות המהפכה ובין הצבא, כי הצבא סירב לפקודה ממשמרות המהפכה להיכנס לערים כמו שירז למשל, כדי לפזר את ההפגנות. זאת אומרת, פה יש הרבה מאוד אחראים איראנים שבורחים לטורקיה, בעיקר לעיר בודרום, מבריחים כסף. אנחנו רואים שביתות כלליות בכל המדינה. אנחנו רואים מיעוטים שקמים ודורשים עצמאות פתאום. זה הערבים האחווזים, זה הבלוצ'ים, זה הקורדים שמשם זה התחיל כל הסיפור. האזרים, הטורקמנים, גיליאקים, מזנדרנים, לורים, קשקיים. הרבה מאוד קבוצות אתניות היום דורשות עצמאות. זה לא ראינו קודם, מכיוון שהם מריחים כבר את הסוף של המשטר והסוף של המדינה. זאת אומרת, בהחלט יכול לקרות מה שיקרה באיראן, מה שקרה בברית המועצות, שהתפרקה לפי מפתח אתני, ולכן איראן בהחלט הולכת לכיוון ההוא. לכן לדעתי, השד הזה יצא מהבקבוק, ורק זה רק עניין של זמן עד שהמדינה הזאת תתפרק. מוטי, התחזית שלך מדהימה. אתה בעצם אומר, אני רוצה להדגיש ולבדוק אם שמעתי היטב את תחזיתך. אתה אומר שהתחזית, לא נבואה, התחזית הפוליטית-מדינית של איראן היא בעצם בסופו של דבר, עם כל העוצמה האדירה שהיא צברה ובנתה, בעצם היא הולכת להתפרקות. זה מה שאתה אומר? תראה, ברית המועצות הייתה חזקה יותר מאיראן. לברית המועצות היה ארסנל גרעיני וטילי לא נורמלי, כזה שיכול לחסל את כל העולם בבת אחת. ובכל זאת, הארסנל הגרעיני הזה לא מנע את התפרקותה בשנת 1989, והתפרקה לפי מפתח אתני, קזחסטן, אוזבקיסטן, טאג'יקיסטן, אזרבייג'אן וכו'. ואוקראינה. אוקראינה יש שם בלגן. אוקלביה, גם היא התפרקה בדם ואש למדינות, היום מדינות סבירות. קרואטיה, סרביה, מונטנגרו, קוסובו אפילו עם המוסלמים, בוסניה, הרצגובינה וכו'. זאת אומרת, אסטוניה, לטביה, סליחה? לא, תמשיך. אוקיי, אז גם ברית המועצות, גם יוגוסלביה וגם צ'כוסלובקיה, גם היא התפרקה לפי מפתח אתני, מדינה לשבט הסבולובקי ומדינה לשבט הצ'כי. ולכן מה שיקרה באיראן זה אותו דבר בדיוק, זה תהליך דטרמיניסטי. כל השאלה היא רק מתי זה יקרה. וואו. מוטי, וואחד תחזית שלך, אנחנו נפרדים דוקטור מרדכי מוטי קדר, אני מודה לך שהיית איתנו, אני מודה לכם שהייתם איתנו, צפו בנו ביוטיוב ותלחצו על הכפתור ותהיו מנויים אצלנו, חברים שלנו, אנחנו חברים שלכם, זהו. תודה, שלום ולהתראות.